מחמוד עבד אל-האדי, תגיד לנו בדיוק מה קרה עם הנכדה שלך חנין ואיך הטיפול עם מריאנה הצליח. כמה שאני יודע, סיפרה לי הבת שלי, האמא של הילדה, שהבת שלה הייתה בטיול מאורגן בית ספר באילת, פתאום חזרה מהטיול, לא מדברת עם סימנים, כאילו תפוס לה משהו בגרון. וזה נמשך חודשיים, לקחה אותה לכל מיני רופאים של אף אוזן גרון. אני במקרה לפני שבוע הייתי איתה בבדיקות במרפאה בבית חולים נהריה, אצל רופא חסין ג'באן, רופא אף אוזן גרון. עשה לה צילום, עשה לה בדיקות, אמר אין לה כלום. כל הבדיקות היו תקינות, אין לה בעיה בריאותית. אין לה משהו מיוחד. חזרנו הביתה, אני נזכרתי שיש איזו ידידה טובה, קוראים לה מריאנה בכרמיאל, שהיא עשתה לנו הרבה דברים בבית. אז אמרתי לבת שלי, מה דעתך ככה ככה? אמרת לי, בעזרת השם, נביא אותה. הבאנו אותה למחרת אלינו הביתה, עם השיטות שלה. זה היה בטוח איך שהיא סיפרה ומה שהיא עשתה, שהיה שד אצלה. אז היא בשפה שלה, בקריאות שלה והכל דרך הקוראן. החתן שלי הוא מורה בית ספר לדת, תפס את הקוראן והתחילה להגיד לו, תקרא לי כאן, תקרא לי ככה, תקרא לי כאן, תפתח דף זה, וקטעים קרא מהקוראן, והיא השכיבה את הילדה על הברכיים שלה ולטפה אותה עם הידיים. ולקח איזה 3-4 שעות כל הטיפול הזה, ואנחנו היינו כמה גברים שהיא ביקשה מאיתנו לקרוא גם קטעים מהקוראן ברמקול, ועשינו את זה. אחרי הזמן הזה הלכה הביתה. למחרת בבוקר הנכדה שלי בגיל 14 הרימה טלפון ואמרה לי, זה אני, שלום, מה שלומך? דיברנו. היא דיברה איתך? והיא דיברה איתי, אני לא האמנתי. אחרי זה דיברתי עם אמא שלה, היא אומרת שגם הבת שלה צלצלה לה לעבודה והיא התעלפה שהיא שמעה אותה. זה בדיוק אחרי חודשיים, זה מקרה פלא היה בשבילנו, ובעזרת השם בידיים של מריאנה כנראה הצליח הכל. היא הוציאה את השד שהיה לה בחזה ובגרון, מהחזה דרך הגרון, וברוך השם עד עכשיו הבת מדברת רגיל כמו שהיא הייתה. מריאנה, האם באמת זה פלא? זה פלא, אבל אני פרפסיכולוגית במקצוע, ובוא נגיד בשפה פשוטה שזה ג'ין או שד, אבל אני חושבת על אנרגיות שליליות שעושים חסימות בכל מיני מרידיאנים, ולילדה היה חסימה בדרכי החול. אני הילרית, אז שמתי ידיים עליה, עשו ליווי על ידי בתפילות בקוראן, ואני עם ידיים לאט לאט הייתי מוציאה את האנרגיה השלילית מהחזה דרך הפה. הייתי בייאוש, חשבתי שזה לא קרה כלום. למחרת הילדה דיברה, וזה שמתי גם מאושרת. וזה היה ג'ין? תראה, אני בחיים לא ראיתי ג'ין, אבל אני מתעסקת במקצוע שקוראים לה אקסורציזם. אקסו, להוציא החוצה. אז אני מוציא את האנרגיה הזאת, שיכול להיות שזה ג'ין. שמעתי, יש לך גם כן עוד, את מטפלת בכל מיני מחלות. מה בדיוק? אני מטפלת בפסוריאזיס, מיגרנות, כאבים כלשהו, ואיפה שהרפואה גומרת את התפקיד שלה, זה כבר מתחיל תפקיד שלי. והאם הדבר הזה למדת, או מאיפה ירשת את זה? איך זה נולד בה? אני נולדתי עם זה. נולדת עם זה. אני יכולה להתפלל בכל שפה ובכל דת, אלוהים זה אחד, וזהו, לא אני.